שיר הגשם, כתבה ריקי זקן. זה היה ממש כבר אמצע הלילה. נפלתי אל תוך שינה מתוקה. ופתאום הוא בא, דפק חזק. הוא דפק על החלונות, והרגשתי כאילו הבית רעד. הוא בא להעיר אותי, הוא צחק להתעורר, וקמתי מהר. ראיתי אורות בשמיים, יפים, אין כמותם. ראיתי גשם חזק, נפלו המון מים, מתוקים, אין כמותם. שרתי מהר את שיר הגשם שלא ייגמר. כי חיכיתי, אמרתי, חיכיתי יום ועוד יום. שאלתי, נו, אולי היום? אמרו, אל תדאג, הוא יגיע, וזה יהיה במפתיע. ואני חיכיתי ללא הרף. אני שמח ושר מהר את שיר הגשם שלא ייגמר. אורות בשמיים, יפים, אין כמותם. נופלים המון מים, מתוקים, אין כמותם. ואני, שחיכיתי